רגע, עכשיו זה ריאליטי כזה. אני לא יודע איפה אנחנו נמצאים. שאורטל אמרה שהיא לא יכולה? יש פה טלפון. שאורטל אמרה שהיא לא תיכנס למים, חשבנו שהיא תחזיק יותר מעמד. אחרי דקה היא נכנסה למים. החולצה שלי לבנה, נו. חצופה? איפה? יאללה, לכו. מה אתם צוחקים? די, לא, סקסון, החולצה שלי לבנה. נו, זה המטרה אולי. וואי, איזה מים קרים שם את היד. זה יהיה ביוטיוב, בוא... בוא. לא, לא. וואו, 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 וואו. פסון, זה טלפון שלי. הטלפון שלך אצלי. יאללה! יאללה, שים אצלי. אתה נתת. לא, אבל לא עשיתי לך... זה סתם. תשים.